דף ס"ב עמוד א', היום את העמוד שלנו אנחנו נפתח בשלושה סיפורים מדהימים שבהם רואים שתלמידים נכנסו אחר רבותיהם למקומות אישיים יותר וכביכול העיזו פניהם כיוון שתורה היא וללמוד אני צריך. הסיפורים האלה נראים קצת נשגבים מבינתנו ובאמת היום הם פחות מעשיים ורלוונטיים, לא הייתי ממליץ לאף אחד לנהוג כך. אבל הקו הזה של תורה היא וללמוד אני צריך חייב להנחות אותנו, הדבקות במטרה בלי פשרות, לראות מה הרב עושה, מעשה רב, זה מטרה, זה ערך שצריך תמיד ללוות אותנו. אומרת הגמרא הקדושה, תניא אמר רבי עקיבא, פעם אחת נכנסתי אחר רבי יהושע לבית הכיסא, ולמדתי ממנו שלושה דברים, למדתי הוא נהג שם בשלושה הנהגות, שמהם למדתי ממנו איך צריך להתנהג. דבר ראשון למדתי שאין לפנים מזרח ומערב, אלא צפון ודרום, כפי שראינו אתמול, הוא היה גר ביהודה, ועל כן מזרח ומערב זה כנגד ירושלים, ועל כן הוא התפנה צפון ודרום. דבר שני, למדתי שאין נפרעין מעומד אלא מיושב, שלא מגלים את הגוף בעמידה אלא רק לאחר שהוא מתיישב. ודבר שלישי, ולמדתי שאין מקנחין בימין אלא בשמאל, כפי שנראה כבר הגמרא תסביר את הטעם מדוע. אמר לי בן עזאי, עד כאן העזת פניך ברבך שנכנסת אחריו לבית הכיסא? אמר לי, ענה לו רבי עקיבא, תורה היא וללמוד אני צריך, ועל כן עשיתי את זה. תניא, בן עזאי אומר, הוא גם כן, הוא למד מרבי עקיבא וגם נהג כך. פעם אחת נכנסתי אחר רבי עקיבא לבית הכיסא ולמדתי ממנו שלושה דברים, אותם דברים שרבי עקיבא למד מרבי יהושע, בן עזאי למד מרבי עקיבא. למדתי שאין לפנים מזרח ומערב אלא צפון ודרום, ולמדתי שאין נפרעין מעומד אלא מיושב, ולמדתי שאין מקנחין בימין אלא בשמאל. אמר לו רבי יהודה, עד כאן העזת פניך ברבך, איך ייתכן? אמר לו את אותה תשובה, תורה היא וללמוד אני צריך. מביאה הגמרא מעשה נוסף, רב כהנא על גנא תותי פורי דרב, הוא נכנס לחדרו של רב ושכב תחת מיטתו כדי ללמוד מהנהגותיו, שם הידסח ושחק ועשה צרכיו, הוא קודם שח עם אשתו, לאחר מכן צחק ואחר כך שימש מיטתו, אומרים המפרשים כדי שתתרצה ויקיים בכך מצוות עונה. אמר לי, אמר רב כהנא, דמי פומי דאבא כדי לא שריף תבשילה, הוא נראה כלאות אחר התבשיל. אמר לו, כהנא, אחת, אתה נמצא כאן בחדר, פוק, דלב אור אחר, זה לא דרך עץ שתהיה כאן יחד עם מי. אמר לו רב כהנא, תורה היא וללמוד אני צריך, ועל כן נכנסתי. חוזרת הגמרא לברר מה הטעם באמת שבבית הכיסא אין מקנחין ביד ימין, מפני מה אין מקנחין בימין אלא בשמאל. מביאה הגמרא חמישה טעמים. אמר רבא, מפני שהתורה ניתנה בימין, שנאמר מימינו אש דת למו, ואם כן ביד ימין לא משתמשים לתשמיש מאוס, לקנח בה בבית הכיסא. רבא בבר חנה אמר, מפני שהיא קרובה לפה, משתמשים בה לאכילה, לשאר תשמישים מרבית האנשים משתמשים ביד ימין, ועל כן היא צריכה להיות נקייה ומכובדת יותר מיד שמאל. רבי שמעון בן לקיש אמר, מפני שקושר בתפילין ועל כן יש בה חשיבות מיוחדת. רב נחמן בר יצחק אמר, מפני שמראה בטעמי תורה, רש"י אומר שישנם כאלה שבקריאת התורה מסמנים את מנגינת הטעמים, הם עושים זאת ביד ימין, ועל כן יד ימין חשובה יותר ואין להשתמש בה לקינוח בבית הכיסא. מביאה הגמרא כתנאי, רבי אליעזר אומר, מפני שאוכל בה, רבי יהושע אומר, מפני שכותב בה, רבי עקיבא אומר, מפני שמראה בטעמי תורה, אם כן יש לנו פה טעם נוסף, מפני שכותב בספרי תורה, תפילין, מזוזות וכל דברי קדושה. אמר רב תנחום בר חנילאי, כל הצנוע בבית הכיסא ניצול משלושה דברים, מן הנחשים ומן העקרבים ומן המזיקים. רש"י מסביר, כיוון שהוא צנוע ומתנהג בנחת ובשתיקה, הנחשים והעקרבים לא מרגישים בו, ואפילו השעירים השדים חסים עליו ולא מזיקים אותו כיוון שהוא צנוע. ויש אומרים אף חלומותיו מיושבים עליו שהמזיקים חסים עליו ולא מביאים לו חלומות רעים. מספר את הגמרא, הוא בית הכיסא דאבה בטבריה. כי אבי אי לי ביתרי, אפילו בהמם המתאזקה, על פי רוב מזיקים לא מזיקים ביום, וגם שניים הם פוחדים מלהזיק. שם זה היה מקום מושבם של המזיקים, מקום תומה כל כך גדול, שאפילו ביום ושני אנשים עדיין היו ניזוקים. אבל רבמי ורבסי אבי לי באחד וחד לחודי ולא מתאזקי. רבמי ורבסי כן העזו, והיו נכנסים בו כל אחד בנפרד, לבדו, ולא היו ניזקים. אמרו להם חכמים, לא מסתפיתו, אתם לא פוחדים מהשדים? אמרו להו, ענן קבלה גמירנן, קבלה דבית הכיסא, צניותא ושתיקותא. אם אתה צנוע ושקט ושותק ולא מדבר בבית הכיסא, אין רשות, אין יכולת למזיקים להזיק, ועל כן אנו לא פוחדים. והם המשיכו ואמרו להם, קבלה די איסורי, שתיקותא ומבאי רחמי. לעניין איסורים יש לנו קבלה אחרת. אם תשתוק, לא תתרעם, לא תתלונן, ותבקש רחמים, האיסורים יסתלקו. מספרת הגמרא איך אביי היה מתמודד עם האיום של המזיקים בבית הכיסא. אביי מרביה לאמא אמרה למעל בעדי לבית הכיסא. אמנם הוא היה יתום מאם, אבל האומנת שלו שהייתה קרויה אמו הייתה מגדלת לו שה שייכנס יחד איתו לבית הכיסא. וכפי שאמרנו, בשניים המזיקים חוששים, וגם בהמה יש שמירה מסוימת שהמזיקים חוששים להזיק. שואלת הגמרא למה היא גידלה לו דווקא שה, ולרביה לגדיה שהייתה מגדלת לו גדים, מה יש דווקא בשה? עונה הגמרא, שעיר בשעיר מחלף, כיוון שגדי נקרא שעיר,
והמזיקים של בית הכיסא גם כן קרויים שעירים, כפי שכתוב שעירים ירקדו שם, על כן היא חששה שהם לא יפחדו מהשעיר, מהגדי, ועל כן היא גידלה לו דו כסה שיועיל להבריח את אימת המזיקים. רבה, מקמד דאבר אישה, לפני שהוא נהיה ראש ישיבה, אז הוא התמודד בצורה כזה, מקרקש של איבת רב חיזה שהייתה אשתו, המגוזה בלקנה, היא הייתה אוחזת ספל ומקשקשת בתוכו אגוז כדי שהמזיקים ישמעו קול ויפחדו ולא יזיקו. אבל בתר דמלך הוא נהיה ראש ישיבה, וכפי שראינו תלמידי חכמים צריכים שמירה יתרה, עבדה ליקבתי ומנחה ליד הרישי, היא עשתה לו חלון בבית הכיסא איפה שהוא היה מתפנה, וכשהוא היה נכנס היא הייתה מניחה דרך החלון יד על ראשו כדי להבריח את המזיקים שכביכול יהיו שם שני אנשים, ואז הם ימנעו מלהזיק. ממשיכה הגמרא בענייני בית הכיסא, אמר אולה אחורי הגדר נפנה מיד, לא צריך להתרחק כלל. ובבקעה שזה מקום פתוח, כל זמן שהוא מתעטש, שהוא מפיח ואין חברו שומע, הוא צריך להתרחק את המרחק הזה שיתעטש וחברו לא ישמע, ושם הוא יכול להתפנות. איסי בר נתן חולק ואומר ככה, מתני אחי, אחורי הגדר כל זמן שמתעטש ואין חברו שומע, ובבקעה כל זמן שאין חברו רואה, הוא צריך להתרחק מרחק גדול יותר שחברו לא יראה אותו כלל. בעצם בדברי איסי בן יהודה יש שני חלקים. יש את החלק הראשון בו הוא אומר אם יש גדר צריך להתרחק כשאין חברו שומע את כל יתושו, ואם אין גדר כל זמן שאין חברו רואה. הוא מביאה הגמרא ברייתא משנה שבעצם תקשה על שני החלקים בדבריו. מתחילה הגמרא עם החלק הראשון. מי טבעי, יוצאים מפתח בית הבד ונפנין לאחורי הגדר ואין תיאורין. שם מדובר על אנשים שמכינים שמן זית בפיקוח מלא שלא נגע בו טמא או עם הארץ, שיהיה טהור לחלוטין. כתוב שאם הם צריכים לצאת לנקביהם, יוצאים לאחורי הגדר, נפנים, ועדיין השמן טהור. מדוע? כיוון שלא חוששים שבזמן המועט הזה נכנס טמא או עם הארץ ונגע בו. אם כן אנו רואים שמאחורי הגדר נפנים מיד ולא צריך להתרחק כשאין חברו ישמע כל יתושו. דוחה הגמרא ואומרת בטהרות הקלו. דווקא באנשים שמתעסקים בשמירת טהרות, הקלו עליהם שיכולים להיפנות מיד מאחורי הגדר. שואלת הגמרא בהמשך המשנה על החלק השני של דברי איסי בן יהודה, שהוא אמר שבמקרה שהכל פתוח בבקעה צריך להתרחק כל זמן שאין חברו רואהו. תשמע, כמה יחכו ויהיו תיאורים כדי שיהיה רואהו. זאת אומרת, אני אומר לאו שמכין שם את הזיתים בבית הבד, אתה יכול לצאת ולהתפנות אם זה מקום פתוח, תתרחק, אבל כל עוד ותראה את בית הבד. אם הוא רואה את בית הבד, אנשים שנמצאים שם גם רואים אותו, ואם כן קשה על דברי איסי בר נתן שאומר שיתרחק עד שאין חברו רואהו. עונה הגמרא גם כאן את אותה תשובה, שאני אוכלי תיארות דאקילו באורבנן, כיוון שמתעסקים בתיארות הקלו בהם ואמרו שלא צריכים להרחיק כל כך הרבה. רב אשי אמר לא, אתה שואל אותי שפה כתוב שיכול להתרחק ועדיין לראות את בית הבד? לא הבנת את דברי איסי בר נתן. מהי כל זמן שאין חברו רואה דקה, אמר איסי בר נתן, כל זמן שאין חברו רואה את פירועו. אבל לדידי חזילי, אפשר לראות את הבן אדם, אבל כל עוד וזה מרחק כזה שאין רואה את פירועו, יכול להתפנות. וכן גם לגבי השומר בבית הבד שיוצא כרגע להתפנות, אני אומר לו, עדיין תראה את בית הבד, אבל תהיה בכזה מרחק שלא יוכלו לראות את פירועו. מספרת הגמרא, הוא ספדן הדנחית כמי דרב נחמן, הוא ירד להספיד את המת ורב נחמן השתתף שם בהספד. אמר, אי צנוע באורחותיו, אבא, כך הוא שיבח את המת, ואמר, הוא צנוע באורחותיו. אמר לו, רב נחמן, את איילת בעדי לבית הכיסא וידעתי צנוע או לא? איך אתה אומר צנוע? ביררת את זה לעומק? היית איתו פעם בבית הכיסא, ראית את הנגותיו? דתניה, אין קורין צנוע אלא למי שצנוע בבית הכיסא. ועל כן, איך אתה אומר דברים כאלו? שואלת הגמרא, ורב נחמן, מה אין אף קל המיני? אז הספדן אמר שהוא צנוע והוא לא צנוע, נו אז מה? עונה הגמרא, משום דתניה, כשם שנפרעים מן המתים, אם משבחים אותם בדברים שאין בהם, כך נפרעים מן הספדנים ומן העונין אחריהם, ועל כן רב נחמן מחה בו ואמר, אם אתה לא יודע, אל תאמר סתם. תנו רבנן איזה הוא צנוע, זה הנפנה בלילה במקום שנפנה ביום, זאת אומרת הוא לא סומך על חסות החשיכה ועל זה שהם עוברים ושווים, והוא מתרחק כפי שהוא מתרחק ביום. שואלת הגמרא, איני, ממש לא נכון. ואמר רב יהודה אמר רב, לעולם יניג אדם את עצמו שחרית וערבית, הוא ירגיל את עצמו להיפנות בוקר וערב. למה? כדי שלא יצריך להתרחק, אם כן אתה רואה שבלילה לא צריך להתרחק כשם שמתרחקים ביום. ותו סיפור מעשה רב, רבה בהמם אהבה אזיל אדמי לא היה מרחיק מיל כדי להתפנות, ואילו בליליה אמר לי לשמי, הוא היה אומר לשמשו, פנו לי דוכתא ברחוב הדמטה, תפנה לי מקום ברחוב ואני ארד להתפנות, אם כן אתה רואה שהוא לא הרחיק. וכן אמר לי אבזר אלה שמאי, חזימן דאי כי אחורי בית חבריה, דבאינה למפנה, אם כן אתה רואה שהוא נפנה צמוד לבית חבריה, ואם כן למה אתה אומר לי שגם בלילה צריך להתרחק כשם שנפנה ביום? עונה הגמרא, נכון, אל תגרוס בברייתא במקום שנפנה ביום, לא תאימה במקום, אלא אימה כדרך שנפנה ביום. הוא נוהג בצניעות, הוא לא מגלה את איבריו שלו לצורך בלילה, זה השבח, זה נקרא אדם צנוע. רב אשי אמר, אפילו תאימה במקום לא נצריכה אלא לקרן זווית. זאת אומרת, ביום אמנם צריך להרחיק, בלילה לא צריך להרחיק, אבל עדיין אל תעשה את זה באמצע הרחוב, אלא תחפש לעצמך איזו קרן זווית, וזה נקרא אדם צנוע.
גופה, אמר רב יהודה, אמר רב, לעולם יניג אדם את עצמו שחרית וערבית כדי שלא יצטרך להתרחק. תניא נמי אחי בן עזאי אומר, השכם וצא, ערב וצא כדי שלא תתרחק, שבמהלך היום אם תצטרך להתפנות, תצטרך להתרחק מהעיר. לא לי, לא לי, שלא יוכלו להזיק אותי, לא תחים ולא תחתים, שזה סוגי כשפים שונים, לא ענה ולא מענה, לא חר שדחרשתה ולא חר שדחרשתה, לא מחשבים ולא מחשפות, אף אחד לא יוכל להזיק לי, ועל ידי כך הוא ינצל. בהצלחה רבה ולהתראות מחר.